שלא נזדקק לו, אבל פרק ו' תהילים זה מזמור מיוחד להתפלל לאנשים שהם חולים. שם דוד המלך אומר, חונני אדוני כי אומלל אני, רפאני אדוני כי נבלו עצמי, ונפשי נבלה מאוד, ואתה אדוני עד מתי? כמה זמן אני מחכה לגאולה? כמה זמן אני מחכה לישועה? כמה זמן אני מחכה לזיווג? כמה זמן אני מחכה שבעולם תן פרנסה בשפע? די כבר עם הדירו פעם, עליות, ירידות, עליות, ירידות. תן לי קצת הרווחה, תן לי קצת לנשום. ואתה אדוני עד מתי? אז אומר, שוב אדוני חלצה נפשי, הושיעני למען חסדך. איזה מילים אומר? כי אין במוות זכרך בשאול מי יודע לך? מה יעזור לך בעולם שאני אמות? מי יודע לך? מי שבח אותך? אומר דוד המלך לקדוש ברוך הוא, בשאול מי יודע לך? מה יעזור לך? כי אין במוות זכרך, מי יזכור אותך אחרי שהוא מת? אבל שם האנשים לא עובדים. פה האנשים העובדים. מתוך האלם, מתוך ההסתר. שם רואים אותך כבר. מי עובד אותך שם? אף אחד. מי, שם זה לא חוכמה לזכור אותך. בן אדם נכנס, ארבע עמות, סוגרים אותו, מכסים בלוקים, סוגרים זה, זהו, הוא פטור. הוא אומר, אבל פה, מתוך ההסתר, מתוך הדוחק, מתוך הקושי, מתוך האלם הזה שאתה בעולם, אתה בתוך העולם, אתה נעלם, מסתיר את עצמך בכוח שלא יראו אותך. ובא יהודי ובכל זאת אומר, וואו, איזה השגחה פרטית היה לי. הוא לא ניצל מתחת לרכבת, לא מתחת משכות או מתחת איזה גלגל, כלום. איזה השגחה הייתה לי. איך אמר לי מישהו? אמר לי, מצאתי 10 שקל ברחוב. זה לא השגחה פרטית? מה זה 10 שקל? 2 שקל. זה לא מושגח. הגיע לך הממון הזה. 2 שקלים לעובר ושב. כלום, נכון? אבל מה זה 2 שקלים? אבל זה הגיע אליך, זה מדוקדק, זה מחושבן, שהיום יהיה לך רווח של עוד 2 שקלים. זה נראה לך כלום, זה פעות, אבל זה מושגח. הרי נאמר, מי שמתבונן על הדברים האלה, ומודה לקדוש ברוך הוא, זה לא סתם להתבונן. יש בן אדם מסתכל 2 שקלים, מה עושה? לוקח אותו, נותן לצדקה. או, זה כבר פצצת אטום. מי שיודע מה זה צדקה של 2 שקלים, זה כבר הוא לקח 2 שקלים, שמקודם זה היה לך פעות, עוד 2 שקלים בעבור שם לא מזיז לך. אבל הפכת את זה למצוות צדקה של 2 שקלים. כמה אנשים מוכנים עכשיו שתיתן בעבורם, הם שם כבר אחרי 20, שתיתן בעבורם רק 2 שקלים. תגיד, זה 2 שקלים בעבור פלוני אלמוני שנפטר לפני שנה, יהי זכרו ברוך. כמה הוא מוכן? אבל אנחנו לא מעריכים את הדברים האלה, כי אתה אומר, מה זה 2 שקלים? אתה לא חי. אז הקנה מידה שלנו הוא שונה, אנחנו לא מעריכים את באמת מה שיקר באמת. אז לכן דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, כי אין במוות זכרך. בשאול מי יודע לך? אבל אני כל זמן שאני חי פה, אני נמצא. אני רק משבח, אני מודה לך, מפאר אותך, מרומם אותך, מזכיר אותך, רואה את ההשגחות הפרטיות שלך, עושה סעודת הודעה על זה, השגחה פרטית על זה, הפרשת חלה על זה, כל מציאות שיש לי על להודות לבעולם, אני חוטף. ואז, שווה לך להשאיר אותי פה בעולם. קח את החולי, מה אתה צריך את החולי? תן לי לחיות, תן לי בריאות. זאת הכל טוב, מפה אני נוסע. אתה כבר תראה בעולם, אני אמשיך לעשות את העבודה.